רבי חנינא בן דוסא אומר, כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. כל שמעשיו מרובין מחוכמתו. מה הפירוש מעשיו מרובין מחוכמתו? אז הוא עושה יותר מאשר הוא יודע. חוכמתו זה מה שיודעים. הוא עושה יותר ממה שהוא יודע. שואל הרבנו יונה על המקום, בפירוש שלו בפרקי אבות. יש לשאול, איך אפשר להיות מעשיו מרובין מחוכמתו? אם אינו יודע את התורה והמצוות, על מה עשיו? מה זה הוא עושה יותר ממה שהוא יודע? איך הוא יכול לעשות את מה שהוא לא יודע? הוא לא יודע. אפשר לעשות רק מה שיודעים, מה שלא יודעים אי אפשר. אנחנו מכירים, זה גם משנה. אין עם הארץ חסיד, לא יכול להיות שאחד שהוא עם הארץ הוא חסיד, כי הוא בטוח עושה עבירות, הוא לא יודע. הוא פשוט לא יודע. אז ככה שואל הרבנו יונה, מה זאת אומרת כל שמעשיו מרובין מחוכמתו? אם הוא לא יודע, אז מה הוא עושה? אומר הרבנו יונה, זה כאן מדובר על עצה טובה. עצה טובה נאה ומקובלת, שיש למי שאינו יודע. אדם לא יודע את כל התורה כולה, לא יודע את כל ההלכות, לא יודע. אז יש לו עצה טובה שהאיש הזה שיקבל על עצמו לעשות את כל הדברים שיגידו לו. אדם יושב עם עצמו ואומר, אני לא יודע הרבה הלכות, אבל אני מקבל על עצמי שכל דבר שיגידו לי שצריך לעשות, אני עושה. שהוא מקבל על עצמו. אומר הרבנו יונה, הוא מיד שיקבל על עצמו. ברגע שהוא מקבל על עצמו לעשות את כל מה שיגידו לו לעשות, הוא עוד לא עשה שום דבר. הוא רק קיבל על עצמו לעשות. הוא מיד שיקבל על עצמו בלבב שלם ובנפש חפיצה, מעלה עליו שכר כאילו קיים כל המצוות. האיש הזה בשמיים כבר רשום, קיים את כל התורה כולה. הוא עוד לא קיים כלום, הוא עוד לא עשה כלום. אבל הוא קיבל על עצמו. כן, לעשות. מעשיו מרובין מחוכמתו. זה לא מעשיו, הוא עוד לא עשה כלום. הוא קיבל על עצמו לעשות את הכל. מה שיגידו. אז אף על פי שמעשיו מרובין מחוכמתו, יש קיום לדבר הזה. זה נקרא שהאיש הזה עשה הכל כבר. ועל דרך זו אמרו כל שמעשיו מרובין מחוכמתו, כי אף מי שאינו יודע ואינו עושה, יש לו שכר עליהם כאילו עשם. ולזה ראיה. אותו משנה כמו שיש בפרקי אבות, יש בפרקי דרבי נתן. זה נקרא אבות דרבי נתן, ככה זה נקרא. גם שם יש רבי חנינא בן דוסא אומר, כל שמעשיו מרובין לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אבל שם יש תוספת שנאמר, נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. אומר הרבנו יונה, היה להם לומר נשמע ונעשה. איך נעשה לפני שנשמע? אנחנו לא יודעים מה לעשות. קודם כל צריכים לשמוע מה, ואז נעשה. מה זה נעשה עוד לפני ששמעו מה? לא יודעים מה לעשות. אין שום ערך למילה נעשה. לא, יש ערך גדול. אלא שקיבלו עליהם תחילה לעשות כל אשר יצלווה להם וישמעו. ומיד קיבלו שכר כאילו עשו. כשהם אמרו נעשה עוד לפני שהם אמרו נשמע, הם קיבלו נעשה כל מה שיגידו לנו. כל מה שיגידו לנו. מיד באותו רגע מעלה עליהם הכתוב, כאילו כבר עשו הכל. אתה אומר, מה העניין להגיד נעשה כשאתה לא יודע בכלל מה? אתה לא יודע מה לעשות. לא, ברגע שאני מקבל על עצמי לעשות את כל מה שיגידו לי, אני מקבל קבלה מלאה, קבלה עמוקה. מעלה עליו הכתוב, כאילו קיים כבר את הכל, הכל ביד שלו כבר. הוא עוד לא עשה כלום. אנחנו נראה עוד מעט את העומקים של הדבר הזה, עד כמה זה נוגע. באיוב כתוב, כי יש לכסף מוצא. ומקום לזהב יזוקו. כסף כאן לא דובר על מניה, אלא על כסף כמתכת. לכסף, לזהב, יש להם מוצא, יש מקום מאיפה קוראים את זה, מאיפה זה נוצר. ברזל מאפר יוקח ואבן יצוק נחושה. הברזל, הנחושת, כל דבר, יש לו מקור, מאיפה דבר שקודם לו, מאיפה זה בא, מאיפה זה נוצר. והחוכמה מאין תמצא, ואיזה מקום בינה, גם לחוכמה, גם לבינה, יש מקור מאיפה זה מגיע.
לא ידע אינו שרקה ולא תימצא בארץ החיים. וכל דבר יש לו דבר שקודם לו, מאיפה זה בא, מאיפה זה בא. שום דבר לא כמו שהוא, יש דבר תמיד שקודם לו, שיוצר אותו, שעושה אותו. אז לכל דבר בבריאה יש את הדבר עצמו ויש את הנקודה מאיפה זה בא, מאיפה זה התחיל. לדבר הזה אנחנו קוראים כאן בשפה של הקדמונים, בכוח ובפועל. אנחנו מוצאים בתורה. אלה תולדות השמיים והארץ באי ברעם. זה פסוק שכתוב בסוף במעשה הבריאה. אלה תולדות השמיים והארץ באי ברעם. ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. מה כתוב פה? אלה תולדות השמיים והארץ באי ברעם. מתי הם נבראו השמיים והארץ? ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. הארץ והשמיים, הכל נברא ביום הראשון. בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, נברא השמיים והארץ. הכל נברא. אם הכל נברא, זה קצת לא ברור, אז מה נברא אחר כך בכל ששת ימי המעשה? הכל כבר נברא ביום הראשון. ורש"י אומר את זה על המקום. למדך שכולם נבראו בראשון. הכל נברא ביום הראשון. אם נברא הכל ביום הראשון, אז מה עכשיו יש לנו שישה ימים? הרמב"ן מטפל בבעיה הזאת. והרמב"ן אומר ש... ביום הראשון נבראו השמיים והארץ. צריך לדעת, שמיים זה לא מה שאנחנו רואים את התכלת ביום ואת השחור בלילה, מעלינו. זה לא שמיים. זה נחשב ארץ. זה כל המערכות התחתוניות של העולם שלנו. שמיים זה הכוונה המערכות הרוחניות שלמעלה. יש את המערכות הרוחניות שלמעלה, שזה בריאה, ויש את הבריאה שלמטה. שזה העולם כמו שאנחנו מכירים אותו, עם כל ה... מה שהוא כולל. אומר הרמב"ן בעצם, ביום הראשון... נבראו בעצם כמו שני, הוא קורא לזה חומר דק. חומר דק שבלי צורה, אנחנו לא מכירים כאלה דברים היום. כל העולם שאנחנו רואים אותו הוא בנוי מהמון המון חומרים, המון המון דברים. אבל כל החומרים שאנחנו רואים זה כבר חומרים שיש להם כבר צורה. זאת אומרת, כבר כל חומר אתה יכול לראות, יש לו מאפיינים מיוחדים שהם רק הוא. זה חומר עם מאפיינים מיוחדים, זה הצורה שלו. צורה זה לא רק באיזה צורה הוא נראה, אלא גם הדבר עצמו. מתכת זה לא מים. יש לה צורה אחרת. חומר אחר. החומרים שאנחנו מכירים זה חומרים עם צורה. ביום הראשון נברא איזשהו חומר, קורא לזה חומר דק. חומר כלמנה, אומר, היוונים קראו לחומר הזה היולי. ככה אומר, היוונים קראו לזה. זה חומר שהוא בלי צורה. חומר אחד. זה נברא ביום הראשון, החומר אחד שממנו כל הבריאה שלמטה נבראה. ויש עוד חומר אחד שממנו כל הבריאה שלמעלה נבראה. זה הכל, שני חומרים. חומר אחד לבריאה למטה, ומהחומר האחד הזה שהבריאה נגיד שנבראה ללמטה, החומר מה שהיוונים קוראים לזה החומר היולי, מהחומר הזה זה חומר שבכל ששת ימי המעשה אלוקים יצר אותו. בריאה זה יש מאין. הנקודה של יש מאין זה היה ביום הראשון. נברא חומר שממנו יעשה כל העולם. זה בריאה. משם ועלה וייצר. אלוקים יוצר. במשל גס, כמו שיוצר צייר, שהוא מצייר ציור, הוא לא ממציא ציור. הוא לוקח צבעים שכבר היו, הוא לוקח גיליון יר שכבר היה. הכל נמצא. רק הוא מסדר את זה בצורה שיוצרת, כן, משלב את זה בצורה כזאת, שיוצא בסוף תמונה, ציור. אבל הוא לא ברא את הציור. הציור, כל מה שאני רואה בציור כבר היה לפני כן, הצבעים היו לפני שהוא צייר, הנייר היה, הכל היה. הוא רק סידר את זה. כן, פעם אמרתי לכם שפעם שאלו את מיכלאנג'לו, הוא היה פסל גדול, אמרו לו, איך אתה מפסל כאלה פסלים מפהפיים? אז הוא אמר להם, זה מאוד פשוט. הוא אומר, אליי לסטודיו מביאים סלע, גוש סלע גדול. אומר, האמת היא שכבר הפסל נמצא בפנים. אני רק מוציא את כל מה שלא שייך, ואז מתגלה הפסל שכבר בפנים. זאת אומרת, הפסל הוא לא ממציא פסל. חומר הפסל כבר היה. הוא רק מעצב אותו, הוא מעצב, הוא נותן לו את הצורה שלו הסופית, מה שאנחנו רואים, מוציא מה שלא צריך, משאיר מה שצריך, מוסיף, מסדר. זה נקרא ליצור דבר. ולכן כל האומנים נקראים יוצרים, לא נקראים בוראים. אף אחד לא אומר שהנגר ברא שולחן. הנגר יצר שולחן. ככה משתמשים גם בלשון.
ביום הראשון ברא אלוקים דבר שלא היה, חומר דק, חומר שאין לו צורה. גם המדע המודרני, אגב, זה השפה שהוא מדבר, לא במילים האלה של החכמינו, של הרמב"ן, אבל הוא מדבר בעצם על אותו דבר. יש איזשהו חומר גרעיני שהוא אחיד, אחדותי. ובצורה של ההתגבשות שלו, בסופו של דבר, אנחנו רואים דברים שונים בעולם. אז ביום הראשון הייתה הבריאה, הבריאה של אותו חומר דק, ומשם והלאה, אלוקים יוצר ביום הראשון כך וכך, ביום השני כך וכך, ומגבש דברים, ומגבל דברים, ומסדר דברים. ככה מסביר הרמב"ן. רש"י גם אומר את זה. הכל נברא ביום הראשון. רש"י לא מסביר אם ביום הראשון ככה, אז מה היה ביום השני, שלישי, רביעי? הרמב"ן מפרט את זה יותר. מבאר את זה. אבל אתם שמים לב שבעצם מדובר פה, יש לנו כאן, מה היה ביום הראשון שלא היה ביום השני? ביום הראשון היה את כל הבריאה בכוח. השמיים והארץ נבראו ביום הראשון. הכל נמצא ביום הראשון. רק מה? לא רואים את זה עדיין, אבל בפוטנציאל כבר הכל נמצא. לא חסר, הפוטנציאל מלא, שלם. רק מה? עכשיו רק צריך לצאת לפועל. מהחומר הזה ייקחו משהו, יעשו מזה שמש. מהחומר הזה ייקחו משהו, יעשו מזה אדמה. מהחומר הזה יעשו מים. מהחומר הזה יעשו בהמות, חיות, אדם. רק לפרוט את זה, אבל בעצם הפוטנציאל, כל מה שיש, הכל כבר נברא ביום הראשון. בכוח ובפועל, בכוח ובפועל. שימו לב מה כתוב כאן. כתוב כאן דבר שהוא חידוש. בורא עולם לא ברא את הבריאה ישר מאפס לשמש, ירח, כוכבים, אדמה, צמחים, חיות, בני אדם. זה לא בבת אחת נהיה, אלא זה עובר בשני שלבים. אלוקים בורא משהו שהוא הכל, אבל עוד לא רואים כלום, אבל הכל נמצא פה. שלב שני, מהדבר הזה, הפוטנציאלי הזה, יוצרים דברים. ויברך אותם אלוקים, והם פרו ורבו. בורא עולם מברך, פרו ורבו. אז הרמב"ן אומר, מה הברכה פה פרו ורבו? נתן לאנשים את כוח ההולדה. זאת אומרת שאם נסתכל לרגע על האדם הגשמי, זה גם באופן הרוחני עובד. אבל באדם הגשמי אנחנו יודעים היום שלכל אדם הוא נושא בחובו DNA, איזשהו רצפט, שמה שהוא זה רשום ברצפט הזה. מי שרואה DNA לא רואה בן אדם. אבל ב-DNA נמצא כל הבן אדם, עם כל מה שיקרה לו כל החיים. כל המחלות שיווצרו לו, כל הדברים, הכל רשום ב-DNA. הכל שם בפנים נמצא. רק שאלה של זמן שהדברים ייצאו מהכוח אל הפועל, DNA. ב-DNA של הבן אדם יש גם יכולת הולדה. הולדה של כמה, של מה? כל מה שיוולד מהאיש הזה, לדורי דורי דורות, הכל נמצא אצלו בצורה מאוד מאוד כנוסה, בתוך ה-DNA שלו. עם כל שלל האפשרויות, מה יקרה עם ה-DNA שלו, יפגוש DNA של מישהו כזה, התוצאה שתצא תהיה כזו וכזו. אם הוא יפגוש DNA של אדם אחר, זה יצא תוצאה כזו וכזו. הכל נמצא ב-DNA. הכל נמצא בתוך הבן אדם. בורא עולם לא ברא את הבריאה, נגיד שבורא עולם רוצה שיהיה לאורך כל ההיסטוריה, סתם אני זורק מספר, נגיד 20 מיליארד בני אדם לאורך כל ההיסטוריה, מהבריאה עד העולם הבא. כל העולם הזה יהיה 20 מיליארד בני אדם. הוא לא עשה שבני אדם מופיעים בבת אחת. כולם נבראים. לא. הוא בורא אדם אחד, חוצה אותו לשניים, וזה נהיה זכר ונקבה, אדם וחווה, שבהם בעצם כנוס כל מה שיצא. ומשם והלאה הם מוציאים ומוציאים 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 תולדות, תולדות, תולדות. אבל הבריאה של הבני אדם זה עם כוח הולדה. כשרואים את אדם הראשון, לא רואים את כל הצאצאים, לא ראו, מי שראה, הסתכל על אדם הראשון, ראה אותי ואותכם, הוא לא ראה, הוא ראה אותו. אבל זה ברור לנו שכולנו נושאים בתוכנו את ה-DNA של אדם הראשון, אנחנו חלק מהאדם הראשון, אנחנו חלק ממנו, והכל היה בו. אילו ברצפט של אדם הראשון לא היה יצור שנקרא כמוני, לא היה אפשרות להיווצרות של יצור שנקרא כמוני, לא יכול להיות שהייתי נברא אי פעם. הכל נמצא אצלו, בכוח ובפועל. כל הבריאה זה ככה. כשאני לוקח עץ, אם אני אקח למשל עכשיו עץ של תפוח, אני אקח תפוח אחד, ובתוך תפוח אחד אני אקח גרעין אחד של תפוח. אני אסתכל על הגרעין הזה, מה אני רואה? כלום ושום דבר, דבר שלא ראוי לאכילה. מי שנסה ללעוס את זה, זה פרויקט לרופא שיניים אחר כך. לא ראוי. אבל אם אני איתה את הגרעין הזה, בגרעין הזה צפון מה? אפשרות להיווצרות של עץ, שהעץ הזה יוציא
המון המון פירות לאורך כל חייו, עשרות שנים יחיה העץ הזה, וכל שנה יוציא עשרות או מאות של פירות. ובכל פרי יש כמה וכמה גרעינים, שבכל גרעין אפשר לטעת אותו ויצא עוד עץ. תיאורטית מגרעין אחד של תפוח, אפשר למלא את כל הקוסמוס בתפוחים בסופו של דבר. ועצים, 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 צורת ריבוי שהיא ממש אינסופית. אפשר למלא את כל העולם, כל העולם. עוד ועוד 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 ועוד. רגע, רגע, איפה כל התפוחים האלה נמצאים? איפה? הם בגרעין שנמצא אצלי עכשיו ביד, הגרעין הראשון. כי מה שלא היה בגרעין הראשון, הרי כמו שבגרעין הראשון הזה, אם אני איתה אותו, לא יצא מישמיש, רק יצא תפוח. נכון? אין אפשרות בעולם שמגרעין של תפוח יצא באיזושהי קונסטלציה, יצא תפוח, ענבים. לא, לא ענבים ולא מישמישים. יצא מזה רק תפוחים. האפשרות שכל מה שיצא מהגרעין הזה נמצאת בגרעין הזה. אין סוף תפוחים. הכל פה בפנים. אני לא רואה את זה, אבל אני רואה רק כל גרעין. בסדר, גם את העץ אתה לא רואה. ויצא מזה עץ עם הרבה פירות. הכל בכוח הולדה. הכל נמצא בתוך הגרעין. מה שלא בתוך הגרעין, למשל מין אחר של פרי, לא יהיה, לא יצא מזה לעולם ועד. כל מה שיכול לצאת מזה זה מה שיש בתוך הגרעין הזה. בכוח ובפועל. אז אני, כשאני מסתכל על גרעין, בגרעין הזה יש פה קוסמוס מלא תפוחים? כן? כן? אז איפה הם? הם עוד לא נמצאים. הם נמצאים, אבל מה שנקרא, בכוח. זה איזשהו כוח שיכול להוציא את זה אל הפועל. אבל הוא נמצא כבר עכשיו. כי אם הוא לא נמצא עכשיו, אין, בתוך הבריאה שלנו אין יותר יש מאין. אין חדש תחת השמש. מה שהיה הוא שיהיה. רק מה שיש יכול להיות הלאה. מה שאין, אין. אז אם יש לי גרעין של פרי, בתוכו נמצא כוח הולדה אדיר, אדיר, אדיר. והוא נמצא. והוא נמצא, הכל נמצא עכשיו. ברור מה שאנחנו אומרים, דברים לא, לא מסובך. קצו לחשוב על זה רק. דם הראשון, המדרש אומר, בשעה הראשונה עלה במחשבה, בשעה השנייה הייתי עצמם לחי השרת, שלישית, גיבלו, כמון. גם אדם הראשון בבריאה שלו, יש שלבים, שלבים, שלבים. הוא לא ישר יצא אדם. יש שלב, עלה במחשבה. על הבריאה עצמה כתוב, שהבריאה, לפני שהיא נבריאה, עלתה במחשבה. בתחילה עלה במחשבה, לברוא ככה, ככה, באדם הראשון, בבריאה. בכל דבר יש עלה במחשבה, ומה עושים בסוף. תמיד זה. שני שלבים, שני שלבים. זה אף פעם לא ישר הדבר. עוד רגע תראו מה נקודת החידוש הגדולה בזה, אבל ככה העולם קיים. זה השיטה, זה הרצפט של הבריאה. אי אפשר לעקוף את הסיסטם הזה. כל דבר תמיד בכוח ובפועל. בפועל נמצא כל מה שהיה בכוח. אם יש משהו שהוא לא נמצא בפועל, זה אומר שהוא חסר בכוח. עד כאן אנחנו מדברים דברים שהם פשוטים. אנחנו יודעים שאדם זה עולם. והעולם, דיברנו על זה גם כמו המשכן. המשכן זה בעצם צורה קטנה של העולם. ידע בצלאל לצרף אותיות שנברו בהם שמיים וארץ. שמה בצלאל צריך לדעת סוד האותיות שנברו בהם שמיים וארץ, הוא צריך ללמוד בניין. הוא צריך להיות מהנדס, נגר, צורף, כל המלאכות, אורג. מה הוא צריך להיות אותיות שנברו בהם שמיים וארץ? כי המשכן זה בעצם פורמט קטן של הבריאה כולה. אז כדי לעשות משכן כמו שצריך, צריך לדעת איך לברוא עולם בעצם. משכן זה עולם. אפלה ואפלה, מוצאים ורבנו בחיי על המשכן. כשם שהעולם עלה במחשבה להיברא, ואחר כך נעשו המעשים בשישה ימים, הבריאה איך היא נבראה? מחשבה ואז מעשה. כנגדו תמצא במשכן, והמלא אותו רוח אלוקים, שם כתוב על בצלאל בן אורי מלכו ולמטה יהודה, והמלא אותו רוח אלוקים בחוכמה, ולחשוב מחשבות לעשות. אומר הרבנו ברכיי, לחשוב ואחר כך לעשות, לחשוב מחשבות לעשות. ככה המשכן נברא, כמו העולם. לחשוב ולעשות. זה לא לחשוב מה שאנחנו חושבים. המחשבות של בצלאל. זה המקביל בתחילה עליו המחשבה לברוא של הקדוש ברוך הוא. זה פחד לחשוב על זה. אבל זה ממש אותו דבר. זה קריטי. מה הבעיה? תבנה ישר, ספונטני. לא, לא, לא. אין דבר כזה. עליו המחשבה ועושים. כל דבר בשני שלבים. קורבן. במשכן מקריבים קורבנות. בקורבנות כתוב לרצונכם תזבחו. ורש"י מביא מה זה לרצונכם. הקורבן הכשרות שלו כבר תלויה ברצון להקריב.
אם יש איזושהי תקלה ברצון להקריב, הקורבן לא ירצה, למשל. אדם שבשלבים הראשונים של ההקרבה, הוא מחליט שהוא יאכל את זה בזמן שאסור לאכול את זה. או שהוא יוציא את זה חוץ למקום, או לא משנה, יעשה דברים שהם לא תקניים בצורת הקרבת הקורבן. אף על פי שבסוף הוא יעשה הכל כמו שצריך. הוא יקריב את זה כדת וכדין, לפי כל ההלכות שכתובות ברמב"ם, הכל אחד לאחד, הוא יעשה הכל פיקס בסוף. הקורבן הזה פיגול, לא ירצה. פיגול. מה קרה? בשלב הראשון של לרצונכם, של הרצון עוד לפני העשייה בפועל, אתה כבר הרסת אותו. המעשה זה הבפועל של מה שהיה בפנים. אם הבפנים, הבכוח היה פגום, אין שום משמעות לאחר כך. לעומת זאת, בן אדם שיעשה משהו, כן, למשל אדם שהוא תכנן לאכול את זה במקומו, בזמנו, הכל כמו שצריך. בסוף קרה מקרה ולא הצליח, לא הספיק לאכול, או שזה הוציאו את זה בטעות. במבחן המעשה, הקורבן הזה נכשל. הקורבן הזה מרצה. הרגע הקריטי של הקורבן זה המחשבה לפני. אצלנו בראש זה לא עובד ככה. מה, אבל בסוף לא עשיתי. בסוף הזה, עקר עשיתי. מה חשבתי? מה משנה מה חשבתי? מה רצית? אבל לא משנה, מה אכפת לך מה רציתי? בסוף עשיתי, שתוק, גמרנו. בקורבן זה לא ככה. כל הבפועל תלוי תמיד בשלב הראשון של הבכוח. אתה באת להקריב קורבן. עוד לפני שהקרבת, עוד עשית עוד מעשה הכי קטן. מה היה לך בראש? מה שהיה בראש, זה מה שיכשיר את מה שיצא. לא עשית את זה מההתחלה נכון, זה משתבש לגמרי. זה כבר לא משנה מה תעשה עכשיו. תעשה הכל טוב, פסול. הקורבן הזה נקרא פיגול. פיגול. תראו איך שזה עקבי. בהגדה של פסח, בפיוט אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיינו. זה גם בנוסחים הספרדים יש את הפיוט הזה? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה. דיינו. רגע, רגע, רגע. שלושה אבות למה? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, צריכים לזקק אותם, להוציא את כל הפסולת. מצרים זה קור הברזל. שם צורפים את הזהב, מוצאים זהב נקי, רק הנקיים יוכלו לקבל תורה. הכל זה בשביל לקבל תורה בסוף. אז אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו? מה דיינו? אז מה עשינו? אז למה הייתה כל הסצנה? זה כלום. הגענו להר סיני ולא אכלת כלום בסוף, לא קיבלת את התורה. דיינו, היה מספיק. מה דיינו? זה כלום. אם אין תכלס, אין כלום. ככה זה בראש שלנו. מה כתוב כאן? אבל מה היה כשקרבנו לפני הר סיני? עמדנו להר סיני. הקדוש ברוך הוא כתוב, ככה כתוב בזאת הברכה. השם מסיני בא וזרח משעיר לעם, הופיע מהר פרן, ואתה מרבבות קודש. הקדוש ברוך הוא חיזר את כל אומות העולם, שאל אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? כל אומה ואומה ענתה לו את התשובה הלא טובה שלה, הגיע להם ישראל והם אמרו, נעשה ונשמע. הם הסכימו לקבל את התורה. אילו קרבנו לפני הר סיני, ובסוף לא קיבלנו תורה, ולא נותן את התורה בסוף. אבל תנעשה ונשמע, קרבנו להר סיני, הכוונה היא שהגענו לשלב שקיבלנו, הסכמנו. אמרנו, נעשה ונשמע. דיינו, כל התורה בכיס שלנו כבר. מעלה כאילו עשינו הכל. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, בקטע של הרצון, בבכוח, עם ישראל היה במצב ש... הם קיבלו כל מה שיגידו להם, נעשה ונשמע, עכשיו חסר רק לשמוע. ברור עולם בסוף לא נתן תורה. אני מבחינתי את שלי סיימתי. קיבלתי על עצמי שכל מה שיהיה, התורה אצלנו, דיינו. היינו מקבלים שכר לדורי דורות, כאילו קיבלנו את התורה. אין עוד שום פשט שיכול להסביר בצורה נכונה את המשפט הזה. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. אצלנו הרי אנחנו תמיד מודדים כל דבר בתכלס, תכלס, יש לך או אין לך. אדם מנסה ללמוד, והוא לא מבין. זה נשבר, אני לא מבין. יש אחד, שהוא הולך והוא שומע איזה משהו ככה, עובר לו ליד האוזן, הוא עסוק משהו שהוא שומע, והוא קלט. זה קלט וזה לא קלט. זה לא הבין וזה הבין.
זה לא אהבת הנכון. זה בא ללמוד, זה רצה ללמוד, זה ניסה ללמוד, זה התאמץ ללמוד. לא הבין בסוף. אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. אבל באדם שלא בא ללמוד ולא רוצה ללמוד, והוא קלט, הוא מאוד מוכשר, רק עבר לו עד האוזן איזה שתיים מדברים בלימוד, וקלט איזה הלכה, קלט איזה דבר תורה. קלט. לרצונכם תסבחו. הבן אדם בכלל ברצון, הוא לא בא ללמוד, הוא לא רוצה ללמוד, ולא מעין אותו ללמוד. טוב, אז הוא הבין. אז הוא הקריב קורבן, אבל ברצון, בלי רצון אבל. זה שום דבר. זה שום דבר. זה הפוך מה שאצלנו. אנחנו לומדים ולא מבינים, אנחנו נשברים. תכלס, לא הבנתי. תכלס, נו. מה יצא בסוף? אדם בא להתפלל. לא יודע אם זה קרה לכם פעם. אולי. הוא רוצה להתפלל. אבל כל התפילה, הראש לא... תחנת רכבת לגרדיה, הכל הוא רץ לו רכבות. הוא לא הצליח להתכוון בשום מילה, סוף התפילה הוא חולץ את התפילין, הוא שבור ברצוץ. מילה אחת הוא לא התכוון בתפילה, מילה אחת. הוא אומר, סתם באתי, לא עשיתי כלום. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה. אתה באת, אתה רצית, אתה באמת רצית, גם ניסית, לא הלך. דיינו. מעלה עליו כתוב, כל התפילה, אדם יגיע לשמיים, אמרו לו, בתאריך פלוני, בוא נה איזה תפילה הבאת, אין דברים כאלה. הוא אומר, תשמעו, אסור לשקר, אבל אני, באותו יום לא היה אפילו כלום, אפס נדה, שום דבר, כלום, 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 כלום. הוא אומר, תשמע, בוא. המבט האמיתי הוא, לרצונכם תזבחו, ומשלמה פערים שפתנו, איך הבאת את הקורבן הזה? רצית, השתדלת, תכננת, עשית. זה נכון בכל דבר. אדם מגדל ילדים. תראו, יש כאלה שלא הולך להם הילדים. אתה אומר, טוב, הבחן התוצאה נכשל. הוא עשה הכל. בשמיים יש לו דורות של צדיקים. זה נכון בחינוך ילדים, זה נכון בשלום בית, זה נכון בכל דבר, כל מצווה. המדד הוא אף פעם רחמנה לי בבית, רחמונה לי בבית. את הלב הוא רוצה, את הלב. תת הלב, היה לרצונכם. היה נייסה ונשמע, הנעשה קדם לנשמע. אמרת, מה שתגיד, אני עושה. בסוף לא הצלחת. ניסית, לא הצלחת. אני לא מדבר על מי שלא מנסה. אני מדבר על מי שמנסה, מנסה, איך אומרים? רוצה ולא יוצא. לא יצא לו, לא הלך לו, לא הולך לו. כמה זה קורה לנו שרוצים ולא הולך? הנקודה האמיתית היא נמצאת ברוצה, לא ביוצא. אנחנו לא אחראים על המעשים, רק על ההשתדלויות. זה דבר שהוא... כל הבריאה היא ברואה בשני שלבים. איפה המסה הקריטית? בתוצאה או בכוונה, ברצון, ברצון. אז אחד יגיד, טוב, אני רק ארצה, ואני שום דבר לא יעשה. הכי קל. יש כאלה אומרים, אני דתי, אל תראה אותי ככה, אני דתי בלב. הכל בלב. נגיד, אם אתה כזה דתי גדול בלב, אז למה לא רואים את זה? למה זה לא יוצא? אם זה כל כך רוצה וזה קיים, אז למה זה לא יוצא? אם זה לא יוצא, סימן שזה גם לא יוצא. אין בפנים שום דבר, זה ריק, אתה מרמת עצמך. אבל כשאדם יודע, הוא רוצה, והוא נאנס, הוא לא הצליח. הוא ניסה בתפילה, קמפיין, תפוס את עצמו וזה. וכל שנייה הוא קולט שהוא כבר עבר חצי 18 והוא היה באיזה חלום בלהות. ואז עוד פעם מתעורר. אז הוא מנסה עוד הפעם. לא מצליח מילה, עוד פעם, נשאב לאיזה חלום אחר, מתעורר ועושה שלום. הוא באמת ניסה. מה אפשר לעשות? מה יעשה אדם כזה? תראו, זה יותר מוצלח גם להצליח. זה יותר טוב. אבל אילו קרבנו לפני הר סיני, אנחנו אומרים את זה, זה לא כאלה משפטים פנטזיות. סתם אומרים. זה לא... אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו, דיינו, היה לנו די בכך. זה לא איזה פרס ניחומים. דיינו. מה דיינו? זה כלום. זה כלום, לא קיבלת תורה בסוף. נשארת ערבי. יצאו ממצרים ערבים, נשארו ערבים. נשארו, לא יודע מה הם נשארו, אבל הם הסכימו לקבל. מבחינת הקדוש ברוך הוא, יש להם כבר תורה, לא עשו כלום ויש להם שכר על הכל. כמה כוח זה נותן. כמה כוח, אבל כל הבריאה ככה. זה לא, כשיוצאים מהבסמדרש ושומעים את הדיבורים שמדברים ברחוב, זה עולם של תכלס. יש או אין? כן, אבל רציתי, באתי... אדוני, יש או אין? אין? סל שלום. לא מדבר איתך בכלל.
אם יש, לא אכפת לי איך הבאת את זה, בדקה, בשעה, בשבועיים, בשנתיים. יש, תקבל. זה בדיוק הפוך, העולם שאנחנו מכירים עובד בדיוק הפוך ממה שבאמת צריך לעבוד. הקדוש ברוך הוא רחמון אלי בבוי. תראו עד כמה זה מגיע. הגמרא אומרת, והתייצאו בתחתית ההר, אמר רבי עבדי מברחמה ברחסה, מלמד שקפה עליהם הר כגיגית. זה גם כן אחד מדרשות חזל, שהם נראות כאלה מומצאות כאלה. שהקדוש ברוך הוא לקח את ההר וקפה עליהם את ההר כמו גיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה, מוטה, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. איפה כתוב בתורה שקפה עליהם את ההר? איפה כתוב? והתייצאו בתחתית ההר, איפה כתוב שההר עמד להם על הראש? מאיפה חזל הביאו את זה? אנחנו מאמינים לחזל, זה מסורת? לא, זה כתוב מפורש בתורה. ולשון הקודש, תחתית הכוונה היא מתחת. תחתית ההרימה זה מתחת להרימה. כשהם עמדו בתחתית הר סיני, היה צריך להיות כתוב למרגלות הר סיני. כן? יש את ההר, ולמרגלות ההר, כמו רגלי ההר, למרגלות ההר הם עמדו. מה זה? והתייצבו בתחתית ההר, והתייצבו למרגלות ההר. מה זה תחתית? כתוב בתורה שההר עמד להם על הראש, הוא מתחת להר. זה כתוב, זה מקרא מפורש. הדרשה של חז"ל היא רק מסבירה מה הרקע לסיפור הזה. למה בדיוק הר סיני היה צריך לעמד להם על הראש? מה קרה? מלמד שהקדוש ברוך הוא אמר להם, אם מקבלים אתם את התורה מוטב, אם לא ההר יורד עליכם, נגמר הסיפור. זאת אומרת, אחרי שהם אמרו נעשה ונשמע, עדיין מסיבות שלשב לא נדבר עליהם, אבל סיבות אפשר לסמוך על בורא עולם, זה היה מספיק חשוב, היה צורך בכפייה. אחרי הנעשה ונשמע, גם כפייה. ועל זה אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר יעקב מכאן מודעה רבה לאורייתא. בדורות ההם, כשעם ישראל חטא, יש להם קו זכות. מה הקו זכות? אתם חייבים, התחייבתם. סליחה, הכריחו אותנו. הכריחו אותנו. היה שם באלימות. שמו לנו את ההר על הראש, מה אתה רוצה שנגיד? שלא. אמרו לי, אם לא אתם שם, תהיה קבורתכם, ההר יורד עליכם. אנשים, נשים, תא, זקנים, שואה. פחדנו. זה קו זכות שאם הם לא מקיימים את התורה, אי אפשר לבוא להגיד, זה לא היה ברצון גמור. נאלצנו להסכים, נאלצנו להסכים. ככה הגמרא אומרת. אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש. היינו דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. מה זה קיימו וקיבלו? קיימו את מה שקיבלו כבר. שם בפורים, בפורים הייתה קבלה מרצון. שלמה, נקייה, נקייה, רצון מוחלט. היה נעשה ונשמע. זה לא היה עד הסוף, לא היה עד הסוף, לא היה עד הסוף. עד כדי כך שיש קו זכות מכאן מודעה רבה לאורייתא. יש קו זכות על כל העבירות שנעשו עד ימי אחשוורוש. זה הם לא הסכימו, אתה אומר שהפרנו חוזה, איזה חוזה, הכריחו אותנו לחתום. חוזה. אבל בימי אחשוורוש, בפורים, זה העוצמה של ימי הפורים, קבלת תורה. פעם ראשונה שעם ישראל מקבל בלב שלם. לכן, כן, מפה יום הכיפורים זה כפורים. מה היה ביום הכיפורים? משה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות, זה היה לוחות שניות. קבלת התורה הייתה ביום הכיפורים. קבלת התורה שהייתה בחג השבועות, עם ישראל עשה עגל אחרי 40 יום, הפר את הקבלת התורה הזאת. הלוחות נשברו. לוחות שניות יורדות ביום הכיפורים. אבל עדיין זה חסר, היה חסר משהו. ביום הפורים הייתה את ההשלמה, אז יום הכיפורים זה כפורים, כמו פורים, קטן נתלה בגדול, יום הפורים הוא יום גדול מאוד, יום מתן תורה, ברצון, ברצון. תראו מה זה, כמה יש השלכות, תכלס חתמו על החוזה, תכלס היה הר סיני, היה נעשה ונשמע, היה הכל, מכאן מודעה רבה לאורייתא. יש קו זכות, יכולים לבוא להגיד, הכרחת אותנו, לא היה שלם, לא היה עד הסוף. בפנים, בפנים, בעומק, עומק, רק הקדוש ברוך הוא יכול לראות ללבב. הוא רואה מה יש בתוך האדם, זה עד הסוף או כמעט עד הסוף. כמעט. המגרש האמיתי זה הבפנים, הבפנים. ואתה ישראל עבדי יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי. אצל האבות הקדושים, האבות הקדושים חז"ל אומרים, הגמרא אומרת שאברהם, יצחק ויעקב,
כתוב שהם היו רצים כסוסים בין ביצעי המים. כן, זה לשון מטאפורית, אבל מה היא בעצם באה אומרת? אף אחד לא יודע לרוץ כמו סוס, סוס רץ מהר. כמו שאתם יודעים, סוסים זה דוארים, אדם לא יכול לרוץ ככה. האבות הקדושים, הם רצו לפני הקדוש ברוך הוא כמו סוסים. במהירות לרצונו, לעשות את רצון השם, טסו. בין ביצעי המים, ביצעי המים זה ביצות. בביצה אי אפשר ללכת, לא שאי אפשר לרוץ. שוקעים, בוץ, בוץ תובעני. הם היו רצים כמו סוסים, שבן אדם לא יכול לרוץ כמו סוס, ולא רק כמו סוסים, אלא בין ביצעי המים. היה להם מניעות, קשיים. ועם כל זה, ואיפה הכוח? אברהם או אבי. הם אהבו את הקדוש ברוך הוא. בפנים, הבטריות היו מלאות, פול, מלא, כוח אדיר. שהוא מתנגד, ממילא בא, כשהבכוח היה כזה גדול, הבפועל, איך ראו את זה? סוסים, כרצי, אדם שרץ כמו סמירות של סוס, בין ביצעי המים. כי הבכוח היה חזק, אז הבפועל ראו את זה. זאת אומרת, יש תמיד, כן, את ההתאמה המוחלטת בין הבפועל לבין הבכוח. אם אנחנו באיזשהו משהו, אף פעם לא נכשלים בו, זה אומר שבדבר הזה, בבכוח, בלב שלנו, פגור. אם יש דבר שאנחנו... ככה. זה אומר שלא נכשלים במעשה. בלב, בלב. שם אנחנו לא שלמים. הבטריה לא מלאה. נכבה הבטריה, הוא נופל. תמיד אני אומר לכם את זה. ואני מאוד מאמין בזה. תסתכלו על הזקנים, על הזקנות של פעם. לא ידעו הרבה. לא ידעו הרבה. לא ידעו. לא. ויכול להיות שבמבחן המעשה הם מחללים שבת כל שבת. כי הם לא יודעים. מלא הלכות הם לא יודעים. אבל אם יבוא רב חשוב ויגיד לאותה סבתא, אתה שזה אסור לעשות. זהו, נגמר הסיפור. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו. בלב, הקבלה בלב, המאגר שהלב יודע לתת הוא מאגר ענק. תכלס, הם לא יודעים הרבה. מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה הכל. זה אנשים, נשים וגברים, צדקנים וצדקניות. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו. אנחנו יודעים הרבה יותר, זה אסור, זה פה בעיה, לא יודעים. אבל הכוח האדיר, הכוח, החלק הפנימי. ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, רוחי אשר עליך, ודבריי אשר שמתי בפיך. הקדוש נותן לנו נפש, רוח, נשמה, חיה, היחידה שלנו חלקים רוחניים שהוא נותן בנו. לא ימושו מפיך. ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם. הכוח שזה לא יעזוב אותנו, עד כמה שזה עמוק בתוכנו. ברוכי אשר עליך, ודברי שנתי בפיך, כמה זה נכנס פנימה. ככל שזה יותר עמוק, יותר שורשי, תופס. העולם נברא בשני שלבים, המשכן בשני שלבים. הכל בשני שלבים, בכוח, בפועל, בכוח, בפועל. שום דבר לא יצא ישר. אין דבר כזה. בבריאה, לבורא עולם הרי אין בעיה של יכולת. בורא עולם יכל לעשות ככה, אפילו בלי ככה. הוא אמר ויהי, עולם, העולם היה נראה כמו שאנחנו רואים אותו היום, ישר מוכן. אין בעיה של יכולת, הוא לא עשה את זה ככה. הוא ברא את העולם ביום הראשון, שמיים וארץ, הכל, כל צבם. הכל היה, אבל בצורה שלא רואים. ואחר כך משם הוא עושה. זה דרך ארוכה, למה צריך כזה דרך ארוכה? זה הצורה שהבריאה נבראה, זה הצורה. בכוח, בפועל. ככה ברור לה רוצה שהדברים יעבדו. ככה הוא רוצה. אי אפשר לעקוף את זה. אי אפשר להגיע ישר לתוצאה. בשום דבר. אנחנו רוצים כל דבר כאן ועכשיו, זהו, לעשות וזהו. מה הבעיה? למה לא מצליח? למה שתצליח? ולחשוב החשבות, לעשות. זה לא הולך ישר לעשות. יש שלב לפני. צריך לעבוד על זה. צריך לעבוד, לבנות, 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 לבנות. התוצאה היא תמיד לפי מה שיש בפנים. שיש בפנים, זה המדד ה... במסכת קלה כתוב, הגמרא גם מביאה את זה. כל מי שיש לו בושת פנים, לא במראה הוא חוטא. ישראל יש להם מידות, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים.
אדם שיש לו בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא שנאמר, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. אדם שיש לו יראת שמיים, אז הוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא. מתבייש. מה יעשה עבירה? מתבייש. בכל מי שאין לו בושת פנים, אם רואים בן אדם שבנפש גסה עובר על דבר השם, לא מעניין אותו, לא נוגע לו. וכל מי שאין לו בושת פנים בידוע שלא עמדו אבותיו תחת הר סיני. הוא יהודי, לפי ההלכה, הוא יבוא לבית דין, יעשו לו בירור יהדות, יהודי. אבל אם אתה רואה חסר לו משהו בסימנים, דע לך, האיש הזה, אבותיו לא עמדו על הר סיני. למה לא? מה קשור? הוא, הם בסדר, הוא לא. לא יכול להיות, נשמות כל עם ישראל וכל הגירים, כולם היו שם. כולם היו שם. אם הוא צאצא של אברהם, יצחק ויעקב, אז אבותיו היו שם. זה נכנס להם לתוך ה-DNA, כמו שיש להם את ה-DNA השמי של עם ישראל, יש להם את ה-DNA הרוחני של מתן תורה, זה נתפס. הם עמדו שם בהר, אמרו נעשה ונשמע. היה שם את הכל. איך אין לו את זה? איך? אם אתה רואה שבתוצאה אין לו בושת פנים, זה אומר שהוא לא היה שם. אין את הבכוח, הוא לא. אבותיו לא עמדו על הר סיני. 100%. 100%. הרמב״ם באיגרת תימן כותב דבר דומה לזה. מי שאינו מאמין באלוקי ישראל, כך הוא כותב לתימנים. מי שאינו מאמין באלוקי ישראל, בידוע שלא עמדו אבותיו על הר סיני. וגם בך יאמינו לעולם, הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה, יראו את מעמד הר סיני שאני מדברי איתך, אני מדבר איתך במסך על התורה. יאמינו, הם יאמינו, אחד שלא מאמין באלוקי ישראל. אז הוא לא היה שם. לא יכול להיות שהוא פה לא מאמין והוא היה שם. לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יהודי. לא יהודי. זה מסביר היום הרבה תופעות שרואים. יש הרבה... בתוך קרם ישראל נכנסו הרבה משך הדורות, בכל העדות. נכנסו ונכנסו, כל משלה צריך להיכנס, ולא יהיו. נטמעו בתוך עם ישראל, אפשר לדעת. אבל את הפירות ואת הפירי פירות ופירי פירי פירות רואים היום. כל מיני אנשים. שוב, אנחנו לא יכולים לשפוט בן אדם לפי מה שהוא אומר, הוא אומר ככה, לך יודע מה הוא חושב. אבל עד כמה שאפשר לראות תופעות קשות אצל עם ישראל, אצל יהודים, מאיפה זה בא? בידוע לו, עמדו אבותיו על הר סיני. אין שום בכוח. אז אין בפועל. 7 שבועות תספור לך, ועשית חג שבועות להשם אלוקיך. חג השבועות הוא נקרא שבועות כי הוא מגיע אחרי 7 שבועות שסופרים. עכשיו יש כאן דבר שהוא קצת מוזר. חג השבועות זה יום ה-50, זה אחרי 7 שבועות. מה, אתה קורא ליום על זה על שם מה שהיה אתמול? תקרא לו על השם היום. 7 שבועות, חג השבועות. חג השבועות, שימו לב על שם מה הוא נקרא, על שם ההכנה לחג השבועות. 7 שבועות עבדו, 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 קיבלו תורה. אז איך קוראים ליום הזה? לא על שם התוצאה, על שם ההכנה. שם ההכנה. ההכנה, שם אז הכל נמצא, הכל שם. הרבנו יינקל, שקראתי לכם מקודם בפרקי אבות בפירוש שלו, בספר שערי תשובה הוא גם הביא את אותו דבר דומה. כאשר ישמע מוסר החכמים ויחזור בתשובה, כשאדם, כן, מתנהג שלא כדין, והוכיחו אותו, חזר בתשובה. ברגע קטון יצא מאפלה לאור גדול. כי להיותו עושה ככל אשר יורו מן היום הזה, עלתה בידו התשובה ונהפך לאיש אחר. ומעט אשר קיבל כזאת במחשבתו, רק הסכים, קנה לנפשו זכות ושכר על כל המצוות. שימו לב, בן אדם יושב, הוא מחליט, זהו, אני חוזר בתשובה. קבלה אמיתית. הוא עוד בלי כיפה, הוא עוד בלי כיפה, הוא בים ביום כיפור. עם בגד ים, ככה, עם כל הטקס, אבל הוא החליט, זהו. באותו שנייה כל התורה כולה הוא קיים. הוא עוד לא עשה כלום, הוא רק החליט. הוא רק החליט. זהו. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, וילכו ויעשו בני ישראל. שם זה נאמר על, הם, בפסח, בניסן, היו אנשים שהיו טמאים לנפש אדם, באו למשה, אמרו לו, אנחנו לא יכולים לעשות את הפסח, למה אני גרה? אמר להם, עמדו וישמע, נשאל את הקדוש ברוך הוא. אמר להם, קדוש ברוך הוא, עוד חודש יעשו פסח. והילכו ויעשו, שואלת הגמרא, וכי מיד עשו? והלא לא עשו עד 14 לחודש, הם בעוד חודש עשו, לא עכשיו,
הם היו בניסן, מה זה והילכו ויעשו? הם הלכו ועוד לא עשו, הם אחר כך. אלא כיוון שקיבלו עליהם לעשות, מעלה אליהם הכתוב כי לא עשו מיד. בניסן, שימו לב, עם ישראל עוד לא יקריב את קורבן פסח בניסן, אלה שיקריבו באייר כבר מעלה עליהם הכתוב כאילו כבר יקריבו פסח. הם עוד לא עשו בכלל. הם עוד חודש ויעשו, קריבו. ואמרו בעבוד דרבי נתן, כל שמעשה מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקייבת, שנאמר נעשה ונשמע. ביאור הדבר, כי האיש אשר קיבל על נפשו בלב נאמן לשמור ולעשות, יש בידו מן היום הזה שכר על כל המצוות. באותו רגע, אמרנו, הכל כבר אצלו ביד. וכאן הזכות על הנגלות אליו ועל כל הנעלם מאליו, גם מה שהוא לא יודע, הכל כבר בשלו בידיים. ונמצא האיש הזה, מעשה מרובים מחוכמתו, כי לא ידע את הדבר. יש לו יותר מעשים מאשר חוכמה, הוא עוד לא עשה כלום, אבל זה נחשב כאילו כבר עשה הכל. והנה שכרו איתו, חוכמתו מתקיימת, הכל מתקיים בידו. וכעניין מה שאמרו ישראל בסיני, נעשה ונשמע, שיקדימו קבלת המעשה על נפשם לפני השמיעה. גמרנו, קרבנו לפני הר סיני, דיינו, זהו. אומר על נפש החיים, שער ד' סרב חיים ולוז'ינר, ראוי לאדם, הרב שך תמיד היה אומר, נפש החיים, יש שם דברים של קבלה, וזה זה לא דברים שמסורים לכל אחד, אבל אומר שער ד' ללמוד, זה לכל אחד נוגע. ראוי לאדם להכין עצמו כל עת קודם שיתחיל ללמוד. אומר רב חיים ולוז'ינר, לפני שאתה יושב ולומד, תכין את עצמך. להתחשב מעט עם קונו יתברך שמו בתארת הלב ביראת השם, ולתאר מעוונותיו בירורי תשובה, כדי שיוכל להתקשר ולהידבק בעת עוסקו בתורה הקדושה, בדיבורו ורצונו יתברך שמו. אתה עכשיו יושב ללמוד. לפני שאתה לומד, הללמוד זה כבר הנעשה. זה כבר העשייה בפועל. איפה הבכוח? תעמוד לפני כן, תבין מה אני הולך לעשות, מה אני רוצה לעשות, תקבל, להתקשר לבורא עולם. תכין את הכלי לפני שזה מתמלא, כדי שיהיה לזה איפה להתאפס. וגם יקבל על עצמו לעשות ולקיים ככל הכתוב בתורה שבכתב ובעל פה. לכן כשרוצה לעיין בדבר הלכה, גם כן, שיתפלל להשם. ראוי להתפלל שיזכהו יתברך לעסוק ישמעי צהלי בדהילכסה. לכוון לאמיתה של תורה. רגע אחד לפני, לעשות אותה בכוח לפני הבפועל. לחשוב לעשות. להכין את עצמו. והוא מוסיף יותר, וכן באמצע הלימוד. הרשות נתונה לאדם להפסיק זמן מועט, טרם יחבא מליבו יראתו יתברך שמו שקיבל עליו קודם התחלת הלימוד. אדם באמצע הלימוד. הוא אומר, נפש החיים, לפני שמה שקיבלת והתרגשת לפני הלימוד, לפני שזה נכבה, תעצור רגע, תחשוב על זה עוד הפעם, תחשוב מה שדיברת לפני. להתבונן מחדש עוד מעט ביראת השם. כמו שאמרו רבותינו, אמר רבא בשעה שמכניסים את האדם לדין, שואלים אותו כל מיני שאלות, נסעת ונתת באמונה ועוד. קבעת העיתים לתורה, יש כמה שאלות שואלים את האדם, ובסוף אומרת הגמרא שמה, והיא עירת אלוקים, היא יוצרו, אין, והיא לא, לא. אם יש לך עירת שמיים, כל מה שעשית מקובל וטוב, אבל אם אין עירת שמיים, כל מה שעשית לא שווה כלום. אז הוא אומר, צריך לפני לעשות, צריך את הקבלה. הנאי סבנישמה, צריך את הקבלה, אני עושה הכל, עירת שמיים, למען תירתו על פניכם. צריך את הקבלה הזו, תשקיע בזה, תשקיע. ואז הוא אומר, וראיה לזה שאפשר אפילו באמצע הלימוד, מה הדגשה על באמצע הלימוד? הרי המצווה הכי גדולה בעולם זה ללמוד תורה. לעשות ביטול תורה בשביל לחשוב עכשיו ביראת שמיים, זה ביטול תורה. אז הוא אומר, כן, גם באמצע הלימוד אפשר. מאיפה הראיה שלו? מהגמרא הזאת. אומרת הגמרא, משל לאדם שאמר לשלוחו, עלה לי כור חיטין לעלייה. האדם אמר לשני, לחבר פועל, תעלה עכשיו טון חיטה, שים את זה במחסן. כשהוא גמר לעלות, אמר לו, ערבת לבין קו חומטין, קו חומטין זה אפר, צריך איזה חומר שיספוג את ההלכות, כי אחרת כל החיטה תרכב בתוך המסקן, המחסן. אמר לו, לא שמתי חומר משמר. אמר למוטב, אם לא העלית, חבל על כל מה שהעלית, כי הכל ירכב עכשיו. וזה התבועה, זה התורה, זה הדבר האמיתי, אבל צריך קו חומטין, צריך חומר משמר, זה יראת שמיים. בלי זה, זה ירכב, לא ילך. ועל זה מביאה הגמרא, תנא דבר רבי ישמעאל, מערב אדם קו חומטין בקור של תבועה ואינו חושש. אדם מוכר לשני חיטה.
אומר לו, כמה לקילו? אומר לו, 5 שקל קילו. טוב, תביא טון. בסדר. כשהוא מביא לו את הטון, הוא יכול להרבב בפנים חומר משמר. אבל חומר משמר עולה קצת. כמה גרושים זה עולה? אפר, כלום. רגע, אתה מוכר לי חול במחיר של חיטה? זה רמאות, זה עונה. אינו חושש. למה? אני חייב להרבב לך את זה כדי לשמור על כל 100%. זה חלק מזה, כשקונים חיטה, חיטה נקייה לבד, היא תירכב לך בתוך עסקים. צריך להיות מעורבב בפנים, זה חלק מהעסקה. אומר הנפש החיים, מה הגמרא מביאה את זה שמה? זה דבר שקשור ללכות גזל, ללכות הונאה. מה זה קשור עכשיו ליראת שמיים, ללימוד תורה? הבאת משל, למשל יפה, אבל מה עכשיו? הלכה למעשה. הוא בא להגיד, כשאתה מוכר לשני, אתה מכניס לו בתוך החיטים באמצע, אתה מכניס לו חול, אתה מכניס לו חומר משמר. גם באמצע הלימוד תכניס חול. חול, מה זה חול יראת שמיים? תעצור את הלימוד, הלימוד זה העיקר, זה התבואה, תעצור באמצע. תעצור באמצע, כי זה מחזיק את זה. צריך את המשהו לפני, את ה... בתורה יש הזרה, משה רבנו מזהיר, שם הקדוש ברוך הוא, זכור אל תשכח, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. יש מצווה לזכור, יש כאלה שמונים את זה בסדר המצוות, את מעמד הר סיני, את המעמד. מצווה לזכור וללמד את הילדים את המעמד. מה היה שם? מה העניין במעמד הזה? למען תהיה רתו על פניכם. זה מה שמחזיק את מה שהתורה הגיעה אחר כך. תאילו קרבנו לפני הר סיני. את זה צריכים לזכור. את כל מה שהיה, את ההכנות, ההכנות. חג מתן תורה נקרא חג השבועות. כל השם שלו זה על שם ההכנה. ההכנה, ההכנה. זה מה שנותן איזה קיום. כשמגיע לסוף בלי ההכנה, אין לו שום דבר. כן, רשאי האדם, אומר הרב חיים ולוז'ינר, כן, רשאי האדם להפסיק ולבטל זמן מועט מהלימוד. מועט, לא עכשיו במקום ללמוד. זמן מועט, קצת. ולהתבונן מעט ביראת השם, ואינו חושש בזה משום ביטול תורה, כיוון שהוא הגורם שתתקיים אצלו חוכמת התורה. תמיד שני שלבים, שני שלבים, שני שלבים. לחשוב מחשבות, לעשות. הלעשות נמצא בה... בקודם. 5 דברים הראו את אבותינו. כן, אנחנו קראנו עכשיו, בשבת, היה את חטא המרגלים. 5 דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז ו-5 בתשעה באב. ב-17 בתמוז, דבר הראשון מתוך 5 שקראו שמה, זה היה שנשברו הלוחות, חטא העגל. ב-9 באב, האירוע הראשון מתוך 5 דברים שהראו, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. חטא המרגלים. כשכתוב לי 5 דברים הראו פה ו5 פה, זה כמו 10 הדיברות, 5 ועוד 5. זה אומר ששתי רשימות שהן מקבילות, זה לא 10 דיברות, ולא היה מקום בלוח אחד, אז משה רבינו עשה אנטר והקפיץ ללוח השני. כי לא היה מקום בלוח, שמו את זה ב2. לא, זה לא ככה. אלא זה 2 לוחות נפרדות, עניין ועניין, והן מקבילות. אנוכי השם כנגד לא תרצח, הם קשורים, זה אחד ליד השני. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כנגד לא תנאף. זה דברים, לומדים את זה. אחד מול אחד. ככה המשמעות בדברי המהר"ל. אחד מול אחד, אחד מול אחד. חטא העגל, חטא המרגלים. זה את 10 הדיברות, מה שעוקר, זה 10 דברים שעקרו את כל מה שקרה פה. זה 10 מול 10. הדיבר כמו אנוכי השם זה חטא העגל. לא תרצח זה החטא המרגלים. זה אחד מול השני. מה שכתוב כאן שזה תלוי בזה. זה אחד ליד. זה לא 2 אירועים לא קשורים. לא, זה יש קשר בין 2 האלה. קשר. קראנו בפרשה. במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 יום. יום לשנה, יום לשנה תישאו את עוונותיכם. 40 שנה יהיו במדבר. 40 שנה מחטא המרגלים? לא. חטא המרגלים היה בשנה השנייה. יצאו ממצרים, חודש ניסן בשנה הראשונה לצאתם מארץ מצרים. יצאו ממצרים בניסן. קיבלו תורה בסיוון. את חטא העגל עשו בתמוז. אלול שלאחר מכן, בשנה הראשונה, משה רבנו ירד עם 2 הלוחות. למחרת ציווה על עשיית המשכן. בנו אותו עד חנוכה.
אבל לא הקימו אותו, רק בנו אותו. ארזו את זה בניסן, א' בניסן שנה שנייה, והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ואומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת וכולי, הקמת המשכן בפועל. זה היום השמיני של המילואים, א' בניסן שנה שנייה. אחרי זה היה את הסיפור עם מרים, אחרי זה נשתלחו המרגלים, והם חזרו בתשעה באב, ה-40 יום. פרשת את החשבון פרשה הקודמת, הקודמת. עושה את החשבון, הם חזרו בתשעה באב. תשעה באב זה היה של השנה השנייה. 40 יום, היה צריך עוד 40 שנה, מעכשיו. ואז להיכנס לארץ ישראל בשנה ה-41 לצאתה מארץ מצרים. אומר רש"י לא. ושנה ראשונה הייתה בכלל. ה-40 שנה מתחילה מהשנה הראשונה, אבל הם לא חיים, מה? אז בעצם זה קנס 39, זה לא 40 יום. 40 יום, יום לשנה, זה לא. זה מעכשיו עוד 39. אומר רש"י, בשנה ראשונה הייתה בכלל, ואף על פי שקדמה לי שלוח המרגלים. לפי, אתם יודעים למה? שמשעשו את העגל על תא הגזרה הזו במחשבה. בעגל הם כבר הפסידו את ארץ ישראל. בעגל. במגרש האמיתי בבפנים כבר בעגל זה נגמר. ראו את זה במרגלים. במרגלים התגלה וזהו, ויום פוקדי במרגלים, ופקדתי עליהם את אבון העגל. זה הכל מהשנה הראשונה כבר התחיל. אבל עוד לא היה כלום, רק בעוד שנה הם יוצאו דיבה רעה על הארץ. כן, אבל איך בעוד שנה יוצאו דיבה רעה על הארץ? זרעי הפורענות כבר נטעו בשנה הקודמת. העונש מתחיל משם, מהזריעה של זרעי הפורענות, מחטא העגל. שם זה התחיל. אתם רואים? שני שלבים. השלב הקריטי הוא ההתחלה. ואתה לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך, והנה מלאכי ילך לפניך. זה כתוב בספר שמות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני עכשיו הולך להשמיד את עם ישראל, אני אעשה אותך לגוי גדול. משה רבנו מתפלל. הקדוש ברוך הוא שירחם. עונה לו הקדוש ברוך הוא, ואתה לך נחה את העם, בסדר, אני מקבל. הנה מלאכי ילך לפניך, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אומר רש"י, אתה שמעתי אליך מלחלותם יחד. אתה צודק. אני לא אכלה אותם. אני אשאיר את עם ישראל. ותמיד תמיד, כשאפקוד עליהם עוונותיהם, בכל דור ודור, ופקדתי עליהם מעט מן העוון הזה עם שאר העוונות, ואין פורענות באה על ישראל שאין בה קצת מפרעון עוון העגל. כל דור ודור, כל דור ודור שאתה פק על איזה שאלות, הצרות שהוא עושה. ומגיע לו עונשים על הדברים האלה. אבל תמיד, טיפה, מחטא העגל. רגע, אנחנו היינו במעמד הר סיני, לא היינו בעגל. למה אנחנו צריכים להיענש על העגל? בכל דור ודור פוקדים עלינו את העגל? מה אנחנו? אנחנו לא בעגל. אנחנו לא בעגל. לא היינו בעגל. אין כזה מדרש או חז"ל שכל נשמות עם ישראל ונשמות הגרים היו בחטא העגל. היו במתן תורה. מעמד הר סיני היו, לא בעגל. אז למה את העגל פורעים? כי איך נהיה העגל? איך נהיה העגל? כי החיסרון היה מתן תורה. לא היה שלם עד הסוף. אם זה היה שלם עד הסוף, איך יצא העגל? לא היה שלם עד הסוף. חז"ל מפורש. במתן תורה גם אנחנו היינו. זה לא היה עד הסוף. זה היה כמעט מושלם, אבל היה שם משהו ש... בדי.אן.איי יש איזשהו פגם, זה יכול לצאת בדור שני, שלישי, רביעי, חמישי, או בכל דור יוצא בכל מיני, אבל זה יצא כל הזמן. אז בכל עבירה שיש, זה מההתחלה, גם את אבון העגל פוקדים. מההתחלה. לאורך כל הדורות. אז כשאנחנו מסתכלים, כן, עד כאן דיברנו על כל העולם, חוץ מעל עצמנו. מה זה נוגע לנו? כשאנחנו, כל אחד מאיתנו. אז קודם כל לדעת, זה מאוד מחזק. ברוך אתה אדינו אלוהינו, ואנחנו יום שעקונים אלוהים. זה מאוד מחזק, עצם זה שהמחשבה היא, זה מאוד מעודד ומחזק. כמה אנחנו רוצים ובאמת רוצים, אנחנו נאנסים, יש לנו קשיים, אפילו באמת לא תלוי בנו. האישה, ההורים, המקום שאנחנו חיים בו, הפקקים. פקקי תנועה, אני מתכוון. לא משנה, כל אחד עם הצרות שלו, הילדים, כל אחד עם הטרדות שיש, צרות שיש.
באמת לא אפשר לעשות הכל. עשיתי הכל כדי שזה יהיה, ולא יצא. זה נמצא. מאידך גיסא, הרבה דברים שאני מפנטז שאני רוצה ואני משום מה לא עושה, החיסרון לא נמצא בעשייה, החיסרון נמצא עוד בלפני זה. משהו שם. כשאנחנו מקימים בתים, הורה, כן, אחד מהמאורעות המכוננים להורים, לילדים מתבגרים, זה הסיטואציה שמאירים את הילד לקום לתפילה בחופש, או לקום לישיבה, או לקום לחדר, והוא לא רוצה לקום. עכשיו, כולנו מכירים את החוויה הקשה הזאת שקשה להתנתק מהקרית. אנחנו והקרית חדו. אנחנו יצוקים. זה חלק, אתה צוחק. זה אמיתי, זה לא רק אצלך. אצל כולם. זה באמת, זה מתוק, זה מתוק. זה אכזריות לנתק מישהו מה... כל כך טוב לו. ישן, מה מבקש? עוד 5 דקות, זה הכל. מה מבקשנו? לא עכשיו את כל העולם, לא מפעל הפיס. 5 דקות, 10 דקות רק. תן את הרגע. זה קשה. אם אני נכשל להעיר את הבן שלי, והוא לא התעורר, הוא לא קם, הוא העדיף את הקרית על פני התפילה. אם אני נכשל להעיר את עצמי לתפילה, אני הרי כשאני ישר מצלצל או כשהמעורר מעיר, אני יודע בדיוק מה, עכשיו, מה מוטל עליי עכשיו לעשות, לקום. ואני לא מצליח להקים את עצמי. עכשיו זה כבר לפעמים מאוחר מדי. אם הבטריה הייתה מלאה, היינו עפים, מתעופפים מהמיטה. תפילה? עפים. אם היינו כמו האבות הקדושים, רצים כסוסים בין ביצעי המים, אז עוד שלפני שהשמש הייתה זורחת, אנחנו כבר היינו פה מתעוררים בקוצר רוח, ועומדים ואומרים, יש תפילה, יש תפילה, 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 תפילה. אם זה לא קורה לנו, הבטריה ריקה. הקריסה לתוך הקרית, היא מצביעה על הבטריה הריקה. על הבטריה הריקה צריך למלא לפני שהולכים לישון. לחשוב שאני הולך לישון, בזאת השם, אחר. הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לקום, להתפלל, לחשוב על זה. לטעון את הבטריה. יש סיכוי שבבוקר הוא יצליח לצאת דקה לפני הכישלון הטוטלי, או 2 דקות לפני, או 5 דקות לפני. אבל הוא טוען את עצמו. והוא הולך כיום שלם, הוא חושב לעצמו, בזרות השם, הלוואי, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי, שהוא מגיעים לפני התפילה ואומרים כמו שכל, כל מה שכתוב בסידור, חוץ ממספרי העמודים. ככה סקנים פעם היו קוראים הכל. מספרי העמודים לא קרו. אבל הכל קרו, אנחנו, יאללה. שיטת הדילוגים. איפה הבעיה? הבעיה בבטריה, לא בתוצאה. התוצאה מראה איפה... צריך לעבוד לפני, וזה להשקיע, זה דורש השקעה. אנחנו לא כל כך עסוקים בזה. אנחנו העיקר לעשות. בואו נעשה תפילה. מה זה לעשות תפילה? עושים מין דיבור זה. לעשות עושים על האש. אנשים, קבוצה של אנשים שמתכננים לעשות על האש. כמה תכנונים, מה קונים, איזה משקלים, כמה יאכלו, איפה יקנו, איזה סוגים, איזה ויכוחים. כמה החונס, לעשות על האש. לדבר עם בורא עולם, בוא תכין דף. אתה יודע מה אתה הולך להגיד? יש טקסט כתוב, לא צריך להכין דף. אתה יודע מה אתה הולך להגיד? ברוך אמר, איזה מין צורה. אנחנו לא, איפה אנחנו נופלים? לא בסידור, אנחנו לא נופלים בתפילה, נפלנו בהכנות לתפילה. בהכנות ללימוד, לכל אחד מאיתנו יש את הדברים שהם יקרים לו. יקרים לו בחינה רוחנית, יקרים לו. אי אפשר לגעת בו בהם. אין, אי אפשר לגעת בו. הוא עם בטריה התאונה. יש דברים, כל אחד יש לו את הנקודות חוזקה שלו. הנקודות חוזקה שלו זה לא בעשייה, זה בעוד לפני כן. הוא טעון, אש, רק הגיע הדבר, עושה, אין מצב שלו. לא יקום ולא יהיה. זה המגרש. זה המגרש. אפשר ללכת בזה עוד הרבה, אבל הדברים הם ברורים, הדברים הם פשוטים. הבריאה לא נבראה ישר מעשה. אין מצב ש... טוב, בזאת השם,
אז מחר בסדר נתחיל ללמוד. לא יתחילו ללמוד. ככה לא מתחילים ללמוד. תפילה הבאה נתחיל להתפלל. זה לא ילך. צריך לפני התפילה. צריך לעבוד על זה. צריך להכין את זה. דע לפני מי אתה עומד. יש משפטים, יש דברים שקורים. כל דבר צריך את ההכנה שלו. שם המגרש, שם... ככה הבריאה נבראה. אי אפשר לעקוף את זה. שום דבר לא נברא ישר. אלא הכל התחיל מאפס לדבר. מחשבה למעשה. בכוח, בפועל. זה כלי חשוב. מה שאמרנו היום, זה רבי רוחם ליבוביץ'. מה שאמרתי לכם בסוף, חמישה דברים שהראו את אבותינו, רבי רוחם דיבר על הצד הטוב, שכל דבר לבנות אותו, אני בגלל פרשת השבוע, לקחתי את זה גם תוספת, אני מזהיר, כן? זה לצד הלא טוב. חמישה דברים הראו את אבותינו וחמישה דברים. כמו שההצלחה היא נמצאת בה בכוח של ההצלחה, בהכנה שלה, אז לכאורה גם מה שלא הלך בסוף, הכישלון של הסוף, היה נמצא כבר בהתחלה. וזה לכאורה הדברים שחזל מביאים. ויום פוקדי ופקדתי. אני אומר לכאורה כי לא ראיתי את זה כתוב, אבל מה שעד כמה שזה נראה. זה עובד על אותו הסיסטם. הלוואי, הלוואי, היו לנו איזה כלים לקפוס משהו, והחי ייתן אל ליבו.